בר יוחאי, יסוד עולם. עם ישראל הקדושים והטהורים, דעו לכם שהתרופה להצלת יהודי הארץ והעולם מהשואה העולמית שכבר החלה ולמיתוק קבלי משיח הקשים מנשוא, הוא על ידי לימוד הזוהר הקדוש ללא הפסק, ובפרט לגמור אלף סיומים עד ערב פסח בסוד האלף לך שלמה. יש לנו הבטחה מרבי שמעון בר יוחאי למשה רבנו ואליהו הנביא, שבזכות ספר הזוהר יצאו עם ישראל מהגלות ברחמים. ועד לפני כמה דורות ספר הזוהר היה גנוז מאיתנו, וכעת בזמן חבלי משיח הקשים שבכל בית ישראל בארץ ובעולם מרגישים אותם, זה הזמן הנכון שכל איש ואישה, קטן וגדול, יגרסו כמה דפי זוהר ביום. וזה זכות הגדולה שרבי שמעון בר יוחאי יצא מהמערה, חמיב רבי פנחס בן יאיר לקח אותו לחמי דוויה, הלך לחמי דוויה אחרי סבל ואיסורים שרבי שמעון בר יוחאי היה במערה בתוך החול, חול מחלחל בתוך הגוף, ולרבי שמעון היה סדקים סדקים, והתחיל לבכות רבי פנחס בן יאיר, בכה, הדמעות המלוכות, ירדו הדמעות של רבי פנחס על הגב של רבי שמעון, שרף לרבי שמעון. רבי שמעון מסתכל, רואה את רבי פנחס בוכה, אומר לו, למה אתה בוכה? רבי פנחס, למה אתה בוכה? מה רבי פנחס אומר לו? אוי לי רבי שמעון שראיתי אותך וכך, סובל ייסורים תופת. אמר רבי שמעון בר יוחאי לרבי פנחס, אשריך שראית אותי בכך, כי אם לא היית רואה אותי בייסורים שאני סובל וכל הסדקים האלה, לא היה יוצא ספר הזוהר הקדוש. בזכות מה יצא ספר הזוהר הקדוש? בזכות שסבלתי ייסורים קשים, הייתי במערה 12 שנה בתוך החול, אבל זה יצא בשביל עם ישראל. בגלל זה הספר הזוהר הקדוש היה גנוז, לא כל אחד היה יכול לקרוא בספר הזוהר. אבל עכשיו שאנחנו במצב כזה קשה, בחבלי משיח, ייסורים על ייסורים, מכות על מכות, רבותיי, זה הזמן לגרוס זוהר, זה הזמן להתחזק בזוהר הקדוש. ובזה אני מברך את הארגון הקדוש, ארגון בחגבי הסלע, יוצא עכשיו במבצע קריאת זוהר, זוהר הקדוש עולמית. אני מברך את המבצע הזה שיצליח בלימוד הזוהר הקדוש, ובפרט לגמור אלף סיומים של הזוהר הקדוש עד ערב פסח הבא עלינו לטובה בעזרת השם יתברך. בחגבי הסלע עכשיו עושים דבר גדול, וזה אני מברך את כל עם ישראל, שכולם יגרסו זוהר, ובזכות זה נזכה לרחמים גדולים, למיתוק הדינים, ונזכה לביאת משיח צדקנו ברחמים, אמן ואמן. זעקת בני ישראל עולה לפניך, מפני נוצר